דברי הימים ב', פרק ז'. וככלות שלמה להתפלל, והאש ירדה מהשמיים, ותאכל העולה והזבחים, וכבוד אדוני מלא את הבית. ולא יכלו הכהנים לבוא אל בית אדוני, כי מלא כבוד אדוני את בית אדוני. וכל בני ישראל רואים ברדת האש, וכבוד אדוני על הבית, ויכרעו אפיים ארצה על הרצפה, וישתחוו והודות לאדוני. כי טוב, כי לעולם חסדו. והמלך וכל העם זובחים זבח לפני אדוני. ויזבח המלך שלמה את זבח הבקר 22,000, וצון 120,000. ויחנכו את בית האלוהים המלך וכל העם. והכהנים על משמרותם עומדים, והלוויים בכלי שיר אדוני, אשר עשה דוד המלך להודות לאדוני. כי לעולם חסדו. בהלל דוד בידם, והכהנים מחצרים נגדם, וכל ישראל עומדים. ויקדש שלמה את תוך החצר אשר לפני בית אדוני, כי עשה שם העולות ואת חלבי השלמים. כי מזבח הנחושת אשר עשה שלמה לא יכול להכיל את העולה ואת המנחה ואת החלבים. ויעש שלמה את החג בעת ההיא 7 ימים, וכל ישראל עמו, קהל גדול מאוד, מלבו חמת עד נחל מצרים. ויעשו ביום השמיני עצרת, כי חנוכת המזבח עשו 7 ימים, והחג 7 ימים. וביום 23 לחודש השביעי, שילח את העם לאוהליהם, שמחים וטובי לב, על הטובה אשר עשה אדוני לדוד ולשלמה, ולישראל עמו. ויכל שלמה את בית אדוני, ואת בית המלך, ואת כל הבא על לב שלמה לעשות בבית אדוני ובביתו, הצליח. וירא אדוני אל שלמה בלילה, ויאמר לו, שמעתי את תפילתך, ובחרתי במקום הזה לי לבית זבח. הן אעצור השמיים ולא יהיה מטר, והן אצווה על חגיו לאכול הארץ. ואם אשלח דבר בעמי, ויקנו עמי אשר נקרא שמי עליהם, ויתפללו ויבקשו פניי, וישובו מדרכיהם הרעים, ואני אשמע מן השמיים, ואסלח לחטאתם, וארפה את ארצם. עתה עיניי יהיו פתוחות ואוזניי קשובות לתפילת המקום הזה, ועתה בחרתי והקדשתי את הבית הזה להיות שמי שם עד עולם, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. ועתה אם תלך לפניי כאשר הלך דוד אביך, ולעשות ככל אשר ציוויתיך, וחוקיי ומשפטיי תשמור, והקימותי את כיסא מלכותך, כאשר קראתי לדוד אביך, לאמור, לא יקראת לך איש מושל בישראל. ואם תשובון אתם, ועזבתם חוקותיי ומצוותיי אשר נתתי לפניכם, והלכתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, ונטשתם מעל אדמתי אשר נתתי להם, ואת הבית הזה אשר הקדשתי לשמי, אשליך מעל פניי, ואתננו למשל ולשנינה בכל העמים. והבית הזה אשר היה עליון, לכל עובר עליו ישום, ואמר, במה עשה אדוני ככה לארץ הזאת ולבית הזה? ואמרו, על אשר עזבו את אדוני אלוהי אבותיהם, אשר הוציאם מארץ מצרים, ויחזיקו באלוהים אחרים, וישתחוו להם ויעבדום. על כן הביא עליהם את כל הרעה הזאת.